שלכם, טיול בחד ופורח, לוסי יפה על הירדן. היום יהיה לי שמח, יהיה לי ראש טוב, אז אולי אקח גיטרה אשיר לך כשלוסי יפה מעליי, אי שם בשמי יהלומי. כי החיים כל כך יפים והעיניים מאירות, וזה האור שמעליי מאיר לי את הלילה. זה כמו מיליון נרות דולקים, זה כמו גשם של זהב, כן זה האל שמעליי מאיר לי את הלילה. סופיה, סופיה, יא איסמה איניה. היום יהיה משגע, היום הכי טוב בעולם. הפעם אני יודע שאם נרצה יהיה מושלם, כי הבחירה בידינו. לוסי בחרה לעוף מהירדן עד אלינו, עכשיו השיר הופך לגוף. כי החיים כל כך יפים והעיניים מאירות, וזה האור שמעליי מאיר לי את הלילה. זה כמו מיליון נרות דולקים, זה כמו גשם של זהב, זה כמו האל שמעליי מאיר לי את הלילה. סופיה, סופיה, יא איסמה איניה. כי החיים כל כך יפים והעיניים מאירות, וזה האור שמעליי מאיר לי את הלילה. זה כמו מיליון נרות דולקים, זה כמו גשם של זהב, זה כמו האל שמעליי מאיר לי את הלילה. סופיה, זה זמן לומר תודה למעלה, לחייך אל החיים,
חזק. זמן עכשיו למחוק את המרחק. היום יהיה לי ירח. הבטן שלי מחר וחמים אותה תצא לאוויר העולם. אני העולם קטן קטן. בחודש הראשון? בחודש השני? בחודש השלישי? ברביעי? בחמישי? בשישי? בשביעי? בשמיני? אני שואל את התינוקת. מה היא רוצה בחודש התשיעי לזה? הנה היא רוצה לצאת. אני אוהבת אותך מאוד וכיף לי מאוד שאת באה לגן לחיי וחית. ושתמשיכי לאהוב את החברים שלך ולהיות טובה אליהם ולאחות שלך, נכון? ואני אוהבת אותך מאוד מאוד. ולספר לנו כל יום איזה פלידה אבא מכין, נכון? לנו וכל החברים והסביבה שלך ושרק תהיו מאושרת, כל השאר אנחנו נפעל. לפני 4 שנים נולדת, קצת בכיתה, הרבה חייה, ויכולתי רק לקוות ולאחל לעצמי שתהיה ילדה טובה. קיבלתי ילדה מקסימה, נטלה, גורמת לי לצחוק. תמשיכי להיות שמחה ואחות טובה ובת טובה. סבא. כל מה שאת רוצה. בת טובה, בוגרת טובה, שכולם אוהבת כולם, כמו שכולם אוהבים. התחי הזה יחי יפה מהמשפחה, הגאווה גדולה, יפה, חמה, גדולה, יפה, תמשיכי לגדולה, ולהורים שלך, על הרמה. תקשיבו ילדים. ליום ההולדת שלי קיבלתי מתנה.
קיבלתי את התוספת במתנה. המתנה קטנה, אבל הכי יפה בעולם. ואם הייתי מבקשת ומתפללת ורוצה לבקש איך תראה הנכדה שלי, בדיוק ככה הייתי רוצה שתראה. נסיכה, אצילה, רגשנית, מתוקה, והחברה הכי טובה שלי. מדהימה, אני אוהבת אותה. אני מאחל לך המון מזל טוב, ושתמיד תמיד תהיי בריאה, זה הכי חשוב, נכון? ותמשיכי להחזיק אור לדבר, ושמחה, ולשחק כל כך יפה, ולשיר, ולרקוד, וכל השירים שאת מכירה. נכון? אני שירים. כל הפלייליסט. כל הפלייליסט. של רדיו של אליקו. כמו שאת משתתפת, את יודעת חכמה, וסקרנית. אני אוהב אותך המון המון. מאז שהגעת, הבאת לנו המון המון אור למשפחה. זה הדבר הכי מיוחד שיש. תמשיכי להיות נסיכה כזאת, אצילית כזאת, עדינה כזאת, הכי יפה בעולם. גורמת לנו להמון המון אושר. תמשיכי להביא המון שמחה להורים שלך, ולסבא וסבתא שכל כך אוהבים אותך, ולדודים שלך, ולאחות שלך. אנחנו לומדים ממך המון. אנחנו מאושרים שיש לנו אותך במשפחה, את הכי מיוחדת שיש. גם לכולנו. החלטנו שהיום הזה הוא הכי חגיגי בעולם. זה היום הכי משמעותי בשבילנו. אנחנו כולנו מאחלים לך המון מזל טוב עד 120, ושכל החלומות שלך יתגשמו. ותמשיכי תמיד להביא אור לכל מי שסובב אותך. תמשיכי להיות כזאת אהובה ונסיכה ומיוחדת, ושכל החלומות שלך יתגשמו. אמן!